אנחנו איתך, חבר הכנסת אוחנה מהליכוד, שלום לך, מצטרף אלינו. טרור הצתות, אומר כאן חבר הכנסת חנין, זה קצת מוקדם מדי? אני אומר כך, חשוב לחזק כמובן את כל התושבים שנפגעו מהשריפות הללו, יהודים, ערבים, דרוזים, אנחנו מדברים על הכרמל, וכוחות הביטחון וההצלה, אבל מבלי לוותר על הדיון החשוב בשאלה מי עשה זאת ומדוע. הערכות הולכות ומתגברות, בחלק מהמקרים זה לא רק הערכות, אלא ראיות ועדויות שמדובר בהצתות מכוונות. כן, אתה יודע שיש ראיות ועדויות כאלה? קצין חקירות של כיבוי אש באזור ירושלים הודיע שבהר אדר לפחות מדובר בבקטבי, בקבוקי תבערה. ויש כמובן עדויות נוספות על אנשים שראו מציתים שברחו מהאזור וכו'. הדברים האלה בוודאי ייבדקו, אבל קשה מאוד להעריך בשלב הזה עד כדי בלתי אפשרי שהכל זה מקרי ויד הטבע וכו'. כמובן לטבע היה את החלק שלו ברוח וביובש וכו', אבל ההצתות האלה לפחות חלקן, אני לא יודע להגיד איזה, הן מעשה ידי אדם. ומתוך הנחה סבירה של אינם הנורווגים, צריך לשאול את השאלה מי ולמה, ואולי יותר בגדול, האם האנשים שעוללו זאת באמת מעוניינים בהקמת מדינה ערבית 22 במספר, או שמה בהחרבתה של האחת היהודית. אף אחד לא אומר, כלומר, אני חושב האנשים שמדברים בהיגיון לא אומרים כל הערבים, בוודאי שמדובר במיעוט קטן מאוד, אבל כל מה שהיה צריך כדי לשנות את העולם ב-11 בספטמבר זה 11 אנשים שיכלו לבצע את פיגועי הטרור בניו יורק. גם כאן אני לא מניח שאנשים רבים מעורבים בסיפור הזה של ההצתות, אבל תראה כמה אנחנו, מדינת ישראל כולה, על הרגליים מראש הממשלה ודרומה בגלל הפעולות האלה.